לפני איזה חודשיים קראתי... אני אבקש ממך עוד פעם. אה, כן, בסדר. הוא יפנה שם המקום. לפני חודשיים קראתי ספר היקום ההולוגרפי. שמעת על זה? זה ספר מרתק של מייקל טלבוט, אני ממליץ. ספר על זה שיש ראיות מדעיות שולחות ומצטברות. האמת היא שהספר נכתב בערך לפני 20 שנה ומאז יש עוד יותר. ובעצם מה שאנחנו תופסים משם בחוץ הוא ריק, ובעצם יש לו תכונות שמאוד מאוד, שבמודל מאוד אפשר לשפוט אותן לתכונה של הולוגרמה, שזה לא נמצא, מה שאנחנו מרגישים כסוליד הוא לא סוליד, יודעים בפיזיקה שיש מבחינת החומר. כשתתבונן פנימה אתה תחווה את זה. את השקיפות, את השקיפות. אתה תחווה שזה הכל במחשבות, זה לא, בכלל לא סוליד, זה לא גשמי. אז הספר כרגע הוא ידע עקיף. כן, אז אני רוצה להמשיך. ככל שתעמיק אתה תחווה את זה באופן אישי. קראתי גם באינטרנט חומרים, ויש איזה מין קורס כזה של איזה 9 שעות, אנחנו מאוד מעניין, ושיעורי בית. ושיעורי בית היה לנסות לחיות כאילו שהכל זה הולוגרמה. יש פה הולוגרמות נחמדות, הכל זה הולוגרמה אחת שהיא בתנועה, ושיש את ה-consciousness, את ההכרה שבעצם נותנת לנו לחוות את ההולוגרמה, וזה גם מתאים להרבה דברים שאני קראתי ושמעתי, ולמשל מדברים על ה-doer, non-doership, אתה עושה, יש כל מיני רצף של עד כמה יש בחירה. נדמה לי שרמנה מהרישי אמר שבכלל אין בחירה והכל, אנחנו רק חווים את מה שקורה. אז חייתי ככה איזושהי תקופה, ניסיתי את זה ככה. רק אני כבר אשתף שזה טעות בתפיסה. מה זה אומר? בשביל לחשוב שהכל פה הולוגרמות, אני כבר מסתכל על איפה התשומת לב. החוצה. אני לעולם לא אראה את זה רבותיי. מה אני רק, עוד פעם אני מנחם את התודעה, שכנוע עצמי שלא עובד. זה כמו יש לי פלסטר, עוצר שנייה את הזה, הוא אחרי רגע מתקלף, כן? הוא קצת נרתע ומפרד, זה לא עובד. כל עוד עצומת לב על החוצה, האובייקטים נראים לי אמיתיים. רק כשאני מפנה את המבט פנימה, אני רואה שמה שאני תופס כאובייקט, אני מקרין. ואם אין לי מחשבה, האובייקט בכלל לא קיים. אני חווה את זה. אז לכן האדם הנאור בא ואומר, אתה חייב לחטוף את החושים. מה זה אומר? תסגור את העיניים ותשב במדיטציה? לא. תתרכז על המחשבות, תחקור, תשאל שאלות, באותו רגע אתה לא שם לב מה קורה בחוץ, חטפת את החושים. Okay? חקירה לתוך עצמך קורית עם החושים פתוחים, עיניים פתוחות לרווחה, הגוף אקטיבי בעולם, רק עצומת לב, או בעצמך, או במה, איזה מחשבה מופיעה, איזה מחשבות, חוקר את המחשבות, מרכז את התודעה, עושה הבדלה, נותן לה עבודה, לא נותן לה ללכת לתוך הלב, חולמת, תחזיר אותה חזרה. באותו רגע אתה חותך את כל 5 החושים, כן? מה שקורה, במילא יש איזה כוח שמניע את הגוף. כולכם חווים את זה. יושבים באוטו, מדברים עם עוד מישהו, שקועים בשיחה. העיניים רואות, אתם אחרי כמה זמן קלטתם, לא ראיתם בכלל את הדרך שנסעתם. זה אומר, היה שם איזה כוח שכבר אוטומטית הניע את הגוף, דאג שלא תהיה תאונה, ודאג שהאוטו ייסע עם הכביש, והתשומת לב שלכם הייתה איפשהו אחר. זה אומר, לא הייתם בכלל נוכחים ממה שקורה, הייתם שקועים במקום אחר. זה אומר, ככל שתפנו את המבט פנימה, ותשקיעו אותה פנימה, בתוך עולם המחשבות, ותחקרו, בעצם אתם תראו שהעולם הזה הוא עצום, ואז תכירו בזה שהוא גרגיר קטנטן בתוך אינסוף. רק זה שלב שלב. בהתחלה זה יקום עצום, ואחרי זה יקום העצום הזה, בגלל שהוא מגודר, מתוחם, הוא סך הכל חלקי קטן בתוך משהו שהוא אינסוף, כן? זה כמו
החלקיק הזה זה רק כוכב, בתוך חלל שהוא חסר גבול. רק הוא הרבה יותר מעניין. אז אני רק משתף, כי הרבה פעמים יש את הבלבול, ואנשים באים ואומרים, העולם הוא לא אמיתי. ברגע שאמרת את זה, חשבת את זה, נתת קיום לעולם, נתת לו תוקף. בעצם אמרת, יש עולם. תבחנו עם המחשבות, הן אמיתיות. זה הדרך הכי ישירה. בכל מקרה, אני, אז ניסיתי לחיות ככה, כאילו שזה, אני בתוך סרט, אוקיי? אני בתוך סרט, הסרט נע, ואני, תפקיד שלי זה רק לחוות. זאת אומרת, אני משוחרר בכלל מכל מיני דברים. אצלי למשל, יש הרבה פעמים רגשות אשם. יכול לרדוף אותי על איזה משהו שעשיתי ואמרתי ככה ו... זה רק אצלך. כן. והייתי ככה חופשי, אמרתי את זה, זה לא, אין לי פה שליטה על מה שקורה, אני חופשי לחוות, וזה היה מדהים, אני זוכר, הלכתי בים, רציתי לבכות מרוב עושר, מה שחוויתי, את החול ואת המים, את היופי, דברים שהיו מתחת לאף שלי כל הזמן, ולא ראיתי אותם, כי הייתי משוחרר מכל ה... רק זה נקרא חופש. זה נקרא לזה inferior bliss. חופש שהוא רגעי. הוא רגעי, הוא לא יציב, וזה לא הטבע האמיתי של מי שאתה. זה תלוי בעולם החיצוני. כן, כן. וזה גם, אלא אם אתה חווה את זה עכשיו, אז זה לא. תשמע, אני, זה התקשר לי לדברים שאני, למשל רמש, הוא מדבר על זה שבכלל אין... מי? רמש. יש איזה אחד... רמש באלסקה? כן, רמש. אז שהוא דיבר, הוא דיבר על זה שכל מה שקורה, קורה, והמחשבה זה רק פרשנות והאשליה שאנחנו עושים. שאנחנו עושים את הדברים. בעצם אין לנו שליטה בכלל על מה שקורה. זאת האמת. עכשיו... כולל שאנחנו יושבים כאן, כולל האשליה שאני נניח אומר לעצמי, אני רוצה ליבריישן, אני רוצה הערה נניח, אומר זה גם, זה לא יכול להיות תלוי ביחיד ואין לי בכלל מה לעשות בעניין הזה, זה הכל אשליה שאני חושב שאני עכשיו סיקר, כן? כי אין ישות נפרדת. צודק. אז אני אמרתי לעצמי שאם הייתי יודע את זה, אם הייתי יודע את זה, אז זה היה נפלא. בגלל שיש לי, אני יכול לשחק אותה, זה משל הסיפור שסיפרתי, שהלכתי, אני יכול לשחק אותה ולדמיין, כי אני יודע שאני מדמיין, אבל זאת התנסות. אם הייתי יודע רמה של ידיעה שזה ככה, אז אני רק יכול... כרגע, אני רק יכול לדמיין איזה חופש זה. מה שעשיתי, אמרתי, לא אמרתי, קרה, לא קרה, זה ככה, זה בכלל, זה לא... זה לא היה יכול להיות אחרת. זה לא שאם הייתי עושה ככה, זה היה ככה וככה וככה. אין. נהדר. אוקיי. זה. אז מה אתה רוצה? אני שואל, אתה יודע, כמו בלימודי משפטים, דון. מה דעתך, כאילו, זאת אומרת? לגבי. לגבי חופש הבחירה, האם בכלל קיים חופש הבחירה? שזה אשליה? כל עוד אני מזוהה עם המחשבה, אז ואתה חושב שיש לך חופש בחירה, תבחר, כשאתה מזדהה עם המחשבה, לחקור אותה, לבחון אותה, זה הבחירה היחידה. כן? ברגע שאתה חווה את עצמך, הרי מי שאתה לעולם לא זז. אז אין בכלל רעיון של בחירה. אין במה לבחור, רק אתה לבדך חיים. אז תלוי מאיזה נקודת מבט. ואם עושים, לנסות לעשות קפיצה למשהו שהוא בלתי, הוא לא נחווה ובלתי ניתן להבנה, זה נשאר רק מילים ריקות. כי בחוויה זה לא מה שאתה חווה. אז זה לא שווה כלום. זה לא שווה כלום. כי אז אתה תחווה הזדהות עם המחשבות, ואתה תאמין שאתה גוף פיזי, יושב בתוך החדר הזה.
אני לא חווה את זה. אתה לא חווה? לא. אני חווה שאני לעולם לא זז. אתה צריך אבל את, את הפרספקטיבה של, של החמשת החושים, של ה... בשביל... זה מה שאתה מדמיין. כי אתה מסתכל על האובייקטים של העולם. אתה לא חווה את עצמך יושב עכשיו? לא, אני חווה את עצמי כלא משתנה. ואם תתבונן פנימה ותחפש, כולם עכשיו, תחפשו, זה שחווה את עצמו, תנו בתוך הגוף הרגע, ותראו אם אתם מוצאים אחד כזה. מה? אם אתם מוצאים אחד כזה, תנוי בתוך הגוף. ותראו אם אתם מוצאים אחד שחושב שיושב פה. שאין מחשבה, האם יש אחד כזה שיושב? מה נמצא? מה נשאר כשאין מחשבה? והוא יושב בחדר הזה? גם. זה כבר מחשבה. זה באותו רגע הלבשה. נכון. זה אומר, הלבשתי תמונה על מי שאני. לא דיברתי על הלבשה עדיין. זה פשוט קורה. זה כמו... זה רק רעיון. זה כמו להתעורר בבוקר ואתה לא יודע, כשנגיד נוסעים הרבה ואתה לא, ואתה מתעורר ואתה כבר לא יודע איפה אתה. זה אומר אין לך עדיין נקודת ייחוס, ואז... הקולות, היא... הקולות, אתה שומע את הקולות, אתה זה, אבל אתה לא יודע איפה אתה. זה אומר אתה חש את עצמך, לא? כן. בשניות הראשונות שמתעוררים. אתה חש את עצמך, ואז ברגע שיש נקודת ייחוס... הקשר. ישר המחשבה מתחילה להקרין. איך שהמחשבה אני מופיעה, היא ישר, זה אני גוף בתוך העולם. זה ההזדמנות. אני יכולה להבין מה שאתה אומר שזה אהבה עצמית וכולי, אבל עדיין אני מרגישה ההזדקקות לשייכות. זאת אומרת, אם מישהו יאהב אותי או לא יאהב אותי, אוקיי, אז הכל שלי מלאה. אבל את להשתייך, אני מרגישה שאני זקוקה, וחוץ מלהשתייך לעצמי, אני מרגישה שאני זקוקה להשתייך למישהו מחוץ לי. כי עדיין את לקודה באיזה אמונה של שבטיות, שזה אמונה קולקטיבית, נכון? שבט זה קולקטיבי, השבט הזה יכול להיות מדינה. ומה? בן אדם, אחד. ברגע, או שתאבדי אותו, או את השבטיות, או שזה יעזוב אותך, אחד מהשניים, זה לא משנה. אבל אז יש צער, ש... נכון. אז זה צער. ולמה הצער? כי יש הרגשה של... נותרת הרגשה של תלישות. לא, הצער הוא בגלל שהתנפץ לי איזה חלום. איזה רעיה. לא פעם היה אמור. בסדר, השאלה, תבדקי בתוכך אם באמת את צריכה משהו. ואם אני אשאל אותך, אוקיי, נניח את ההזדקקות לשייכות,
ועכשיו את נמצאת באותה סיטואציה, ואני אומר לך, יש לך עוד שעה לחיות. למה את זקוקה? לשעתיים. מה? למה? לשעתיים. היא לא גרידית, רק עוד שעה. קשה לי לדמיין סיטואציה כזאת, כאילו. תשמע, ממה שאני ליוויתי קרובים אליי למוות, הם היו זקוקים לשייכות מאוד. אני חושבת, אני לא יודעת. אז את יושבת, או עומדת, או שוכבת, ואת, יש לך עוד כמה רגעים לחיות. איזה משמעות לשבטיות ולכל אלה שמסביבך? לא רוצה קצת שקט להיות עם עצמך? הם מדברים אליי וזה, רוצים, תוקים לך אינפוזיה, מחיבים לך ואת רוצה שקט. למה ככה? למה לא מחבקים, מנשקים? למה? אוקיי, בואי נשאר עם זה. הולך גם עם זה, אני אלך לכל הכיוונים. יש לך בן זוג? לא. היה לך פעם? כן. כמה פעמים הבן זוג חיבק אותך, היה איתך, והיו לך מחשבות אורדניות, ולא חווית בכלל שהוא נמצא שם איתך? כי הוא לא היה באמת איתך, בואי נשאר עם הדוגמה הזאת. כמה פעמים, פיזית, גם הייתי יכול לשים טייפ לחבר את שניכם? כן. והיו לך מחשבות אחרות, שעלו, והם גנבו לך את תשומת הלב, כן. ולא חווית כן. את התחושה בכלל שהייתה באותו רגע. נכון. ורק שזה... אז... נזל, אז אוקיי. הרגשתי. רגע, רק שהיית בעצם קשובה לעצמך, אז ב... או לאין. למי? או לאין, אין. או לזה שזה אין. אני לא קיים. מה לא קיים? אתה אומר כמה פעמים... חוויתי חוסר נוכחות כשזה היה. חוויתי את זה כשזה לא היה. לא. פשוט... המנגנון הפשוט של האגו הוא תמיד נצמד לרצון, לא למה שיש. אז הוא רוצה את מה שאין, והוא לא רוצה את מה שיש. אז כשאין פתאום, הוא רוצה שיהיה. כשיש, הוא כבר רוצה משהו אחר, אז הוא מדמיין, הוא זז מזה, נכון? כן. אז אני רוצה שיהיה לי בן זוג, הבן זוג מגיע, פתאום אני כבר רוצה בן זוג אחר. זזתי, הוא הנה, הוא מולי. ברגע שהוא הלך, הוא, אני רוצה אותו חזרה. כי אין, כן? זה התנועות, עכשיו התנועות האלה מאוד מהירות. אני נותן דוגמה בן זוג, שכל אחד יוכל לעשות היקשים, זה על כל דבר. אז מה, זה... אז אם נחזור... את רוצה את השבטיות, רק בעצם, ברגע שיש את השבטיות, מה את באמת רוצה? את השייכות. וברגע שיש לך את השייכות, למי את רוצה להרגיש שייכות? למישהו אחר? לא, לאנשים שאני שייכת אליהם. אז את רוצה להיות שייכת למישהו? כן, לא עם כולם, אבל הרגשה של שייכות, שזה... תראי, ברגע שאת שייכת לי, תמיד זה עם כולם. תמיד זה עם כולם, כי את ש... יש משהו שהתיק שלך, את לא מחברת אותו אליך, כשאת הולכת איתו, הוא שייך אלייך. כן. והכסף שאת מחזיקה, הוא לא שייך אלייך. כל עוד לא רוצה להוציא אותו, את מחזיקה אותו. כן. את לא עושה לו ככה, וככה, וככה. אז זה עם קולה. שייכות תמיד בא עם קולה. ברגע שהוא שייך אליי, את לא... את מחזיקה את זה. זה תמיד במתלווה, אין לזה ברירה, זה שייך אליי. זה אומר, אם זה שייך אליי, אני מחזיק את זה. כשמישהו אחר יבוא לקחת את זה, זה שייך אליי. אבל יש קולרים חונקים. בסדר. יש גם אינדוקטרנים. יש גם חשמליים. בסדר. העניין הוא שהרצון לשייכות זה בעצם הרצון בתוכך להיות שייכת לעצמך. זו הכמיהה האמיתית בתוכך. יש רק בלבול, וזה נראה כאילו שאם אני שייך למישהו, אז אני ארגיש את עצמי יותר, ואני אהיה רגוע יותר, ואני אוכל לנוח בתוך עצמי יותר.
כן, זה כל התרגומים אולי. רק זה באמת מה שאת רוצה. רק הלבשנו את זה על, על כל מיני סמלים ורעיונות ואמונות שאין להם שום קשר. שום קשר לבאמת. אין לזה קשר לעצמך.